שיחקו עליו מספיק, קיבל לפעמים שומרים פחות טובים, וסיגס! איזה ריחוב, אבל הכדור הנהדר של בן שימון. עוד פעם, נעשו שמה שלושה חצי ראשון, להוציא את אבי בן שימון לדקה שתיים. סיגרס מחליט לקחת את גפני! איזה יופי סיגרס, אנחנו כל פעם שומחים כמה הוא אטלט. שוב מגיע לתחת הסל, שולמן בנוי! לא טוב, סיגרס! שם את השתיים, ג'ייסון סיגרס, הריח את הגג, מגיע. בפועל תל אביב. סיגרס תקוע. זלמנסון, מרחוק. זלמנסון, נכנס מקניל, נחסם מקניל, ובצד השני סיגרס יסיים בקלות. שלנו. שוויון 63. כבר חוזרים. עכשיו של אווארד, אבל להולווי יוצא קדימה להרגיע עם סיגרס שחוצך מחצי מרחק, שם אותה סיגרס. זו המחצית השנייה של האיש הזה, סיגרס. האם הוא משתף מישהו? איזה יופי. לא משתף אף אחד, לא צריך. איזה ספליט באמצע. מי בא לעזור לו, סיגרס. סוף שעון. איך הכדור לא מגיע להולווי? סוף שעון, סיגרס! זה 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 זה, ג'ייסון סיגרס! שש הפרש הפועל תל אביב, זה כבר נהיה לא פשוט. אז סיגרס הולך חזק. איזה סאס של סיגרס. הרגו אותו, הפוך. אין פאול על זה, תגיד. לא, באמת. אפשר לתת טופסייד. יש מגע שם, גם של אוהר. יש, בוודאי שיש. גם של... זה לא יכול להיות תוקף. וואה.